בושת הלבנה. מאחור תומך שלמה מזרחי. מכין את הכדור הזה להילל. הילל מכין לעצמו כדור יפה. וגם מעביר אותו. עוד הזדמנות עכשיו. ניסיון כניסה שמספר 14 יפתח הלוי, לא עולה יפה. גואטה מרחיק פעם אחת, לא כל כך טוב. וכאן עבירה. הכדור יהיה לזכות שמשון. אריה חביב הוותיק תופס את מקומו שבלדב בשער של נתניה. והנה הזדמנות! ועדיפה מקו השער. מרדכי חלפון הצליח להדוף. הנה כך ניצל אריה חביב מהבקעת שער. כאשר הכדור עובר אותו כבר, ושם ניצב חלפון על הקו להחליק ולהציל את נתניה מספיגה. הכדור של חלפון משחק טוב מאוד בשבועות האחרונים. חלפון, מסירה יפה שלו פנימה. הנה הזדמנות, זה יכול להיות שער, והכדור בחוץ. איזו החמצה של רונן גבאי, איזו החמצה. הכל הלך כל כך יפה כאן, התקפה מצוינת, וגבאי מצליח לחרוש דרך ההגנה של שמשון פנימה לרחבה. הוא צריך פשוט לראות את הכדור פנימה, והוא פשוט מחטיא. איזה חוסר מזל למכבי נתניה. וזהו הלל, רואה פרצה במרכז, הלל ורץ עם גואטה. בסופו של דבר עבירה של גואטה. עכשיו הכל מוכן לבעיטה ישירה. לא היה מפציר בשחקנים לזוז עוד מטר, והם אומרים לו לא. זה דבר מביש מה שקורה בכדורגל שלנו מהבחינה הזו. הנה חזרו עכשיו עם 5.5 מטרים מהכדור. 4.5. אולי 5. חסרים עוד 4, רבותיי. ולא היה שורק. והרביב כועס. איך עוברים חומה במרחק כזה? הרביב צודק. עכשיו לא היה מבקש מהשחקנים לזוז. מה זה מבקש? דורש. והסירובניקים חוזרים, פשוט חוזרים. זו בדיחה, רבותיי. עכשיו שלמה מזרחי. והנה מסתיימת לה הבדיחה הזו, אפילו לא מצחיקה. חיים בר עם הכדור, וזה נגמר. כדור של דמתי, להתפרד שם של שמשון. הלך שם את הלל. חוץ. עובדיה עכשיו, כדור מגיע אל מזרחי, יפתח הלוי, כדור מהיר ויפה לשימונוב. ושימונוב עושה פעולה יוצאת מן הכלל טובה. גם מסירה טובה, וחביב מצליח להדוף לפני הראש של דמתי ומזרחי. התקפה מצוינת של שמשון, שנעצרת. כדור חוזר אל לם, מכין אותו לבוארון, שולח את מנחם שמאלה. הוא בוארון. אבל כדור יפה. תקווה מכיר את הכדור. רונן גבאי, עוד הזדמנות אחת. השופט שורק. וזאת תהיה בעיטת עונשין. נגיעת יד. ועכשיו חבורה בלבן סביב השופט יהושע לויה. חבורה של שמשון. הנה ההזדמנות של נתניה לכבוש שער. רונן גבאי בתוך הרחבה, הכדור מקפץ שם בינו לבין שחקנים של שמשון. קשה מן הזווית שלנו לראות אם יש שם נגיעת יד ברורה. השופט לויה שורק ומסמן אל הנקודה. עכשיו לויה מניף כרטיס צהוב לברדה. ובכן נרגעו הרוחות והכל מוכן לבעיטה. יגאל מנחם, ולשם.
1-0 בנתניה, 15 דקות בתוך המחצית השנייה. יגאל מנחם כובש את שערו השישי העונה. דקה 52, 1-0, בעיטה פשוטה, חזק מספיק, לפינה, ויתרון של נתניה. יפתח הלוי. רונן גבאי הרחיק שם. היי, שמענו. היי, שייך ליגאל מנחם. מכות. עכשיו יש עניין לגואטה מספר 5 בירוק עם שוקרון. הנה, אני רואה שמגיע גם רונן גבאי. וכרטיס צהוב למי? עכשיו למזרחי. רונן גבאי מעורב בכל אירוע מעורר מחלוקת כמעט במשחק היום. הבחור אולי מחפש גם צרות. הוא בא עכשיו כדי לעזור לחברים שלו. וספג שם קטנה. שוב, יש כאן מישהו בבגד אדום שנמצא בתוך המגרש בפעם השנייה היום. תגיד לי, לא היה, אנחנו נצטם לו את המשפחה השבוע. היי! היי, בר. אבו ארון. מחכה לא כל כך טובה. חביב מניח לכדור הזה לצאת, יש לו זמן. לשוקרון אין זמן, לא ירביב כמובן. וכאשר שמשון עסוקה כל כך בהתקפות, נתניה יכולה למצוא אותה לא מוכנה בהגנה. זהו בוארון. מסירה לא טובה. עכשיו מזרחי. ירביב מכין לשימונוב. ושימונוב מוכשל. השופט אומר לא, שימונוב מבצע את גלגול האכזבה שלו והמשחק יימשך. הנה עוד אירוע מעורר מחלוקת קטן. שימונוב בניסיון פריצה לתוך הרחבה. מן הזווית שלנו נראה שאם הייתה עכשיו, היא הייתה מחוץ לרחבה בכל מקרה. השופט לא שעה לבקשות השחקן הנופל. כדור של יום טוב שוקרון. עכשיו גואטה. הולך את יגאל מנחם. ועושה לו חפיפה ימינה. הכדור לתקווה. בני לם מתחיל לרוץ. והכדור פנימה למנחם. אין נבדל. ישר. 2-0. יגאל מנחם. מהלך מצוין של כדורגל. שחקני נתניה יכולים להתחבק ולהתנשק, קשר הזה מבסס כנראה ניצחון. שילוב יוצא מן הכלל בין שלום תקווה ליגאל מנחם. איזו מסירה מצוינת. מנחם נכנס בעיתוי נפלא. ולא טועה, הכדור בפנים. שער שביעי לשחקן הזה, שני היום. התקפה מהירה מוצאת את ההגנה של שמשון, לא מוכנה. והיא משלמת לשער שני. אבינועם עובדיה. הנה הזדמנות למזרחי. הנה נתניה מרחיקה, השופט בינתיים שורק. והולך לעבר הנקודה. דומני שהוא שורק לעונשין. אמנם כן. כאשר חלפו להן 2.5 דקות מתוספת הזמן, השופט לויה ראה שם עבירה בתוך הרחבה. שחקני נתניה לא מתווכחים בכלל. הם יודעים שהשער הזה אולי ישנה את הפרש השערים שלהם, אבל לקחת מהם ניצחון בלתי אפשרי היום. אפרים ארביב מול אריה חביב. יש פה גם חרוז ויש פה גם שער. שמשון מצמקת ב-2-1. 3 דקות
אפילו יותר, בתוך תוספת הזמן. 2-1 נתניה, השער אפרים ארביב. אפרים ארביב יוכל לזקוף לזכותו שער שישי, אבל זהו שער די עצוב דומני. והשופט לא היה שורק לסיום. זהו זה. מכבי נתניה זוכה בניצחון של חמצן כדי לנסות ולהיחלץ מן התחתית. שמשון תל אביב קוטעת היום מסע הצלחות. 2-1, מכבי נתניה. השופט יהושע לויה זכה היום ליחס מאוד זלזלני מצד השחקנים במגרש, הם פשוט סירבו לקבל את הוראותיו, במיוחד בהצבת החומות ופסיקות העונשין, אבל אנחנו בחרנו להתרכז בשלוש החלטות של השופט. בואו נראה את הראשונה. בובו ארון. אבל זה כדור יפה. תקווה מחיר את הכדור. רונן גבאי, עוד הזדמנות אחת. השופט שורק. וזאת תהיה בעיטת עונשין. נגיעת יד. נגיעת יד, האם הייתה שם? קודם כל נראה לנו שהייתה פה עבירה על תקווה עכשיו, במרכז מושכב שם תקווה אל הדשא על ידי אורי כהן, כאן עדיין אין שריקה. עכשיו מאבק בין ברדה לבין השחקן התוקף שלו, והכדור חוזר איכשהו לצד שמאל. בואו נראה את זה שוב, נראה לנו שמה שמשך את הכדור הוא היד של ברדה. יש שם שום דבר אחר שיכול להחזיר את הכדור הזה אל המגרש. הכדור אמנם מוסתר, אבל משהו מחזיר אותו, היד של ברדה שלוחה עכשיו לאחור, ועכשיו היא מניעה את הכדור, השופט נמצא בעמדה טובה כדי לשרוק, השמשונים עטו בעקבות האירוע הזה על השופט, אנחנו תמהים מדוע, השופט לדעתנו צדק בשריקה לעונשין כאן. בואו נעבור לאירוע הבא בבקשה. עכשיו מזרחי. רביב מכין לשימונוב. שימונוב מוכשל, השופט אומר לא. שימונוב מבצע את גלגול האכזבה שלו והמשחק יימשך. העוקץ בקטע הזה אינו דווקא בהחלטת השופט, לדעתי הייתה כאן עבירה של חיים בר. בואו נעיף מבט על חיים בר אחרי העבירה. בר חזר היום בהצלחה להרכב, הוא עכשיו מסמן עבירה עשיתי אבל מחוץ להרחבה אדוני השופט. ומה הוא אומר? לא יא, לא דובים ולא יער, לא עשית עבירה, בר ידידי, נא להמשיך. בר מגלה כאן רוח ספורטיבי, צריך לומר, בדרך כלל אתה לא רואה הודעה באשמה כל כך מהר. לא הייתה כאן שריקה, ולא בצדק. הייתה עוד שריקה אחת בסיום, בואו נראה אותה. אבינועם עובדיה. הנה הזדמנות למזרחי. הנה תניה מרחיקה, השופט בינתיים שורק. והולך לעבר הנקודה. דומני שהוא שורק לעונשין. אנחנו מצויים כאן בתוספת הזמן וכולם הולכים בעצם. שמשון מנסה להציל כאן משהו מכבודה. חסן של נתניה עודף את הכדור הזה ויש שם נגיעת יד לדעתו של השופט, נגיעת יד של גואטה. השופט לא בתמונה אבל אנחנו צריכים להודות, הוא נמצא בזווית טובה יותר מאשר המצלמה שלנו. גואטה נוגע כנראה בידו, קשה להוכיח כאן. על כל פנים נפסקה עונשין. היה גם שער. משה גרטל שוחח עם זאב זלצר לאחר המשחק. יצחק זלצר, זאב זלצר כמובן. תמיד אני מתבלבל בשמות של השניים הללו. בואו נשמע את הרעיון עכשיו. זאביק זלצר, מאמן מכבי נתניה, האם הניצחון היום הגיע בזמן? האם הפגרה הגיעה בזמן מבחינתה של מכבי נתניה? הניצחון הגיע בזמן מפני שאנחנו עברנו תקופה קשה מאוד, תקופה של שחקנים פצועים, תקופה של אי הצלחות, למרות ששיחקנו לא פחות טוב מהיריבים. הפעם אפשר למספר שחקנים שלנו שהיום בגלל המצב של הקבוצה נאלצו לשחק גם פצועים, התאפשר להם להחלים, והתאפשר לנו אולי בגלל המורל, בעקבות הניצחון היום, אולי להעמיד את הקבוצה חזרה לרגליים ולאחר הפגרה לחזור לעצמנו ולשחק טוב כמו ששיחקנו בתחילת העונה. ניסים בחר, ראינו